בסביבה. ומרקד שעל אף המימדים הצנועים שלו, היה מפרק לאנשים את הצורה, והגנות היו פשוט נפתחות כמו ים סוף בשבילו. עוד פעם, בגלל הצורת משחק, בגלל האופי. ירון בן דן משמאל, אסף פרן לצידו, לשמאלו, מימינו. שיוכלו להתמודד עם תביעות בהתאם למה שהיה היום במשחק. כאשר אני רואה פה את פרס, את משקין. מה זה תורם בתור משקין? חבל על הזמן. אני פשוט נפעם. תקשיב, מישהו צריך להכין את האנשים האלה, אני יודע. צריכים להכין אותם לעונות הבאות. היום פרס ושלום הכל לא יישארו כאן לעוד 10 שנים. אז אני רוצה להגיד לך, משחק שיש בו עכשיו 100 פאולים. אוקיי, 100 עבירות. זה פוטנציה. לא נהיה רחוקים מזה. אתה הבין, וכל עבירה פה, באמת, אתה יודע, יהיו פה גם עבירות מסכנות קריירה. צריך לזכור גם שהיות בזה סדרה של 5 משחקים, אז אי אפשר היה לדעת כבר לצפות מי יהיו השופטים, ויצא הפעם שזה שני השופטים האלו, אבל בסך הכל הם עשו עבודה טובה בחצי גמר נגד רמת שרון. לא, אני חייב בעניין הזה, תשמע. קופמן היה מאוד קיצוני. קופמן לא שופטים. לא, קופמן ברמת העיקרון אומר, לא צריך שופטים בישראל. אתה יודע, מנחם בגין לא היה עוד את המשפט הזה. מזלו של מנחם בגין, שקופמן לא היה פעיל בתקופתו. לא היה פעיל בתחום הזה, לא בתחום הזה. אמרו לי כמה אנשים שיש שופטים בירושלים. אין לי פה שופט ירושלמי, איך אני יכול למשחק? כן, אין כאן אפילו אחד. טוב, הענף הזה לא הגיע לירושלים. למשה יצחק, אני בירושלים. הענף הראשון שלמדתי בבית הספר בכיתה א', יד המורה ברמות השלול בירושלים, תדוריה. זה הענף שהכי קל לקלוט אותו בגיל צעיר, שיש לו קשיים אותו עם בגיל הזה. בוני גינסבורג בא לראות תדוריה. אולי הוא ילמד משהו. ולא יקשקש כל הזמן על הספורט הפרימיטיבי שחיקה כדורגל. לא, האמת שעשית משהו בעניין של בוני. למה? השפעת עליו לטובה. לא, לא, תשמע. בוא נגיד שהוא אקספורט. טוב, תשמע, אני באמת רוצה לראות, סינר, אתה כבר היית במהדורות האחרונות של המשחקים האלה, ואתה יודע בדיוק מה זה ההדל האחרון. באמת, איך הם מגיעים בראש? אופיר חיים אגב, שבא לראות כאן... המאמן של הפועל ראשון. כן, בעונה הבאה, ובחר המאמן, עופר בחר, המאמן של ביתר כפר סבא, השבוע שידרנו את משחק ההפסד שלהם. כולם באים ללמוד. באים ללמוד את החינוכי של הכדוריד כמו פרוונים. רגל שמאל בא מימין, רגל ימין בא משמאל, ואחרי זה אומרים שהם חכמים בכדורגל. יותר מזה הם רוצים אגרסיביות ללמוד, כי אם שחקני הכדורגל יהיו חצי מהאגרסיביות ופחות להתגלגל על הרצפה אחרי פאולים, עזוב, בכדורגל מתעסקים בתספורות, תעשה לי טובה. צודק, צודק. קופמן, הוצאת לי את המילים מהפה, שלפת לי אותם מהפה. תשאל את מליקסון איך הוא הגיע לגמר הגביע השבוע, עם תספורת יפהפייה ויצא משם, עם חזוק. אבל אם תספורת יפהפייה בבוקר. כן, הגלילים כאן על הפרקט בבית מכבי, מעכבים את תחילת המשחק. קודם כל האוהדים של הפועל ראשון השליכו בלונים שחורים ואדומים, וקופמן אימץ בלון שחור אחד. מה יש לנו עם בלונים שחורים? הכמות שלהם לא מעידה על כמה רעש הם עושים, כי בינתיים אנחנו שומעים את האוהדים האדומים האלו כבר שעה. אני חוזר אל אחד ה-2011, סדרת הגמר, אסה מול מכבי ראשון, שתי הקבוצות מנצחות בחוץ ולא מנצחות בבית. משחק חמישי כאן בסדרה הזה נגמר 18-18 עם עצירת שוער בשנייה האחרונה של סקאט, ומכבי ראשון לוקח את האליפות. המרכז בכחול לבן ג'ו מטטיה. נכון, ג'ו היום מאמן מכבי ראשון, וגם שם עשה עבודה טובה. אני צופה שאנחנו נראה פה שלושה צהובים מאוד מאוד מהר, נראה משחק מאוד אגרסיבי, נחכה ונצפה. הפועל בהתקפה הראשונה, מרבליביץ' נותן את זה למיימון שהולך על זריקה סטאק ברגל שמאל. זריקה למרכז השער, תבין, הסטרץ' הזה יכול להכניס את סימן למשחק. בנתון הזה, במשחקים שהפועל פתחה בבית עם טל הרשוביץ ועם אוסחה מאמי, הזריקות הראשונות לא נכנסו ויהיו למסך של הצגה. הוא אוהב את הכדורים האלה. לא, יוליה מכיר טוב מאוד את עידן, יודע בדיוק. זה הקמאה, התפילין זה הקמאה של... תהילים, תהילים, תהילים עם כל הכבוד לא יעזור פה. אלימות דווקא כן. אתה יודע מה? תיקים לא יזיקו. זה מכיר.
אנחנו רואים שדווקא ירמי פה בוטח בבינה. באמת דיברנו קודם על שהוא נתן כמה גולים חשובים העונה. וזה שינוי, זה שינוי במקומו של טל הרשקוביץ, שהיה עם 0-7 במשחק הקודם. עכשיו הכל ראשון רצה קדימה להתקפה מהירה. בואו נראה אותה במעבר עם מירמי זדה. עצירה טובה של טל הרשקוביץ בעבירה. עצירה מצוינת. עצירה מצוינת ולא אלימה. נזכור שטסקוביץ' הורחק במשחק האחרון באדום לאחר שלוש שחקות שתי דקות. כן, הוא דווקא נכנס טוב לאוויר הישראלי, טסקוביץ'. מה מיוון, מה אתה רוצה? סיגה, סיגה. כן, סיגה שם בניומידיס, והוא נראה לי סופר צבר באופי שלו. הוא מזרח תיכוני, הוא ים תיכוני. שוב, סטאט עוצר את מרפליאבי. שתי זריקות במרכז השער, מה אתם עושים? מכניסים לסטאט המשחק. 0-0, שתי דקות של כדוריד, האם זה השער הראשון? סידי מטייה, מנסה לחדור! מה שאני אומר את זה סידי, כמה הוא קטן ומזערי, אבל הוא חזק מאוד, תראה את הרגליים שלו, תראה כמה הוא מפותח פרק גוף תחתון, הוא הולך בכל הכוח, בכל הכוח הוא הולך. צריך לזכור גם שירמי סידי שיחק שנה שעברה כמעט כל העונה מקשר במקף חולון, כלומר הוא יודע להיכנס ולחטוף את המכות, לא נרתע מזה. טסקוביץ' חטף שם חבטה אולי מירמי סידי שנכנס בכל הכוח למרות שהוא מגיע לו בערך לפופיק. קצת יותר גבוה, לא? טסקוביץ' יקבל טיפול, קרח תמיד נפתור את הבעיות הללו. זה קורה עכשיו. במכה נראה לי הוא קיבל בטעות. כן, יכול להיות. בסדר, טסקוביץ' התאושש. הכי טוב בקבאס. זה מעורר. מה זה מעורר? פיליפ מריאן עולה גבוה, ושוב! שלוש זריקות לשער, שלושתן לא זריקות לכדוריד בכלל. סטראט עד עכשיו נכנס חזק למשחקים שהזריקות הגיעו מהפינות. היום זה מגיע מהשש והתשע! טסקוביץ' עם הראשון! מתי לוקחים את קריפי לחתונה? בואו נראה מה קרה לטסקוביץ' פה, יש סיכוי שהוא קיבל פה איזה מכה על הפנים, כן, זה פיליפ, זה לא נראה לי שפחה. שמע, טסקוביץ' עם 16-32 בסדרה הזאת. אבל שים למה קרה פה. זה ממוצע נמוך מדי, זה ממוצע נמוך מדי. שמע, שים למה קורה פה, אתה מבין, גם מרשל, גם מרבלייביץ' וגם מריאן, שמחלקים שוער, אתה מבין, קצר וארוך, לא שוקרים טוב, לא שוקרים טוב. הרווח ביניהם, כן. לא, אני די בטוח שזה לא מה שסער רצה מהקבוצה שלו בתחילת המשחק. ברור שלא. בדיקות מרחוק ופתחים בהגנה. אולי גם שני השקיצים שלך בהגנה, אתה לא רואים את ההשפעות של סוף משחק שעבר, אני חושב, אחרי ועוד לא במשחק. הקטע הוא מאוד מאוד פשוט. אם פיבוט רץ ומשגע אותם, הם עסוקים איתו ומגיע, באמת מגיע מקשר, קחו את הפיבוט, זרקו אותו על המקשר פעם אחת. בארצות הברית אחד מהענפים החביבים בענפי הכוח היה הטלת גמדים לפני הרבה שנים, הטלת הנסים. וכולם גמדים, חוץ מהגויים. גויים קצת יותר גדולים. האמריקאים עם ענפי הספורט שלהם, לא להאמן. כמה הם פרוורטים. זהו לנגלס, הולך אל הפינה. שני פאולים נגד של פיבוט. לא להאמן. עיבוד שני של מכבי. ועכשיו חממי יכול לעשות גול ושוב! ארבע עצירות, חממי... איזו פתיחה ליוליאן סטראט! חממי בסדרה הזאת לא מתפקד בהתקפה, לא מתפקד בהתקפה. יוליאן קישף אותו ויוליאן עם העצירה הרביעית. הוא פתח לו את החצי גובה וסגר יופי עם הרגל. פיתה אותו. אבל יש פה גם עניין של חוסר ביטחון. אתה רואה שהוא עולה וישר זורק, הוא אפילו לא מסתכל לראות מה יוליאן. למה לא סשה שם? אגב, אני יכול להגיד לכם דבר אחד, שבינתיים העצירה הזו, אני רושם אותה לחובתם של פיליפ מריאן בהפתעות שלו. ועידן מיימון עם ההפתעה שלו, כן, הם הכניסו את יוליאן למשחק. עכשיו מכבי, קריבו קאפיץ' לדניאל פרידמן, הכדור לטסקוביץ' שכבר כבש כאן פעם אחת, סקור נמוך בכמעט 4 דקות מלאות של כדוריד. משחק מספר 5 גם בבית מכבי, ניצחון של מכבי ראשון, ואיש זה טיל. עוד כדור אחד, זה מ-7 מטר, ותהיה... זה למשל פנדל מיותר, לוז בול, כדור הגיע למשקוף. אוקיי, מה אתם עושים אותו ליריב? אבל לא לקחתם אותו ביד. איזו סריקה מדורכת. עוד ספורט שהוא מצליח להפיק רק מפרק כף היד, בסגועה של הנש גן, זה משהו מדהים. זה לא שהוא השחקן הכי חזק פה למדורה. 15 פנדלים הוא הבקיע, והפעם פיש עוצר אותו, זה נדיר.
הסירה טובה של פשלוביץ' מריאן פיליפ מריאן מסתבר שם עם יוב נאמן, לא יודע אם זה היה מכוון או לא, תרד נראה מפיל פה חללים אחד אחרי השני, דשקוביץ' ונחשב פה אחד את יוב מה קרה ליוב נאמן במהלך הזה? הוא לא ראה אותו, הוא הסתובב וזאת העצירה של ניף פישלוביץ' ניף סיים את המשחק האחרון עם 12-34 משמע 34% כדור כנראה ברח לו מהיד זה לא זריקה שלו יש שחקן בפוטבול האמריקאי ג'רד אלן שהם קוראים לו פיר דה ביר עכשיו גם עם ג'יימס ארדן אותו דבר אז יכול להיות שגם פישלוביץ' מנסה ליישם את פיר דה ביר יכול להיות אני חושב שהוא הולך על סיכום החמאס גם סוג של הרתעה. רואים רק את מרוויליאביץ', לא ראינו את גררה עדיין על המגרש. מימון הולך על החדירה הזו, איך הוא מוציא פנדל כמו גדול. הולך, מזהה בין השתיים לשלוש. אתה יודע, בנאדם חי מאינצ'י, שים לב, חי מאינצ'י, בום! אתה מבין שגרה בא לעזור, הוא כבר יודע שיש לו שבע. זה הכל התמקמות של גל לא נכונה שם, שהתמקם בתוך הרחבה. גל היה חייב לבוא לצאת, אתה ברור. מריאן עם שלום משחק קודם הפעם הוא כובש שער ראשון לפיליפ מריאן שער ראשון שיוליאן סטרץ סופג אחרי שהוא פוקח את המשחק הזה עם 4-4 ו-5 דקות נתון מטורף כן, אבל ידענו לצפות לסקור נמוך וזה בדיוק מה שאנחנו רואים וזה עוד בלי שהמשחק אלים בינתיים משחק יחסית הוגן ריבו קאפיץ' לטסקוביץ' עבירה טובה של פיליפ מריאן יופי של פס זה גול יופי של עבודה, יופי של עבודה של טסקוביץ' יואב נאמן שער ראשון יופי של עבודה של טסקוביץ' יואב נאמן הניף כקפטן 7 צלחות אליפות זה הבעיה של הפועל, העיבודי כדור בהתקפה אבל מכבי לא הצליחה לרוץ בואו נראה אם יעשו מזה גול קריבו קאפיץ', טסקוביץ' עם ההטייה שוב קריבו קאפיץ', תראו את העבודה של עומר גרה נאבק שם בפגז ההגנה מנסה לפתוח אופציה זריקה להיות אבל יש פה פיבוט שני, אתה שם לב, כן? טסקוביץ', גם פרידמן שם מתופקד כפיבוט ברגע שהוא נכנס לקו, ברגע שיש לך שניים על הקו ההגנה לא יודעת מה לעשות קודם טסקוביץ', איחר שנייה אחת בזריקה ההגנה יפות של עידן, עובד יפה מאוד עם הרגליים זה לא נראה כמו בן 40 וטסקוביץ' חוטף היום הוא כל הזמן על הרצפה וואו יופי של טאט של יואב בכלל, העובדה שיואב פותח בפינה מראה שג'ו סומך על הניסיון שלו למרות שסטלמן בסך הכל נותן עונה יפה מאוד דניאל פרידמן, יואב נאמן, הקפטן נשאר אחד במשחק הזה טסקוביץ', שוב עם הטייה, מי יזרוק כדור קריבו קאפיץ', הייתה עליו עבירה הכדור יישאר של החבר בצהוב 6-40 מהפתיחה 2-1 למכבי ראשון לציון המנצחת כאן אם זאת תהיה מכבי אלופה איזה גול של קריבו קאפיץ' שער 35 שלו בסדרה זה הראשון ליום הזה באיזו עבירה של יואב נאמן הוא בחוץ משום עוד יותר משתי דקות אבל זה יכול להיות אדום זה יכול להיות אדום וקריבו קאפיץ' פשוט דוחף אותו ואומר לו תשמע לך מכאן הוא לא רוצה שיתחיל להגיד לו סליחה או שום דבר מה זה? רבותיי זה אדום אדום לחלוטין זה אדום זה חניקה זה מעבר לקו החזה להוריד זה לא ריתוק בסופו של דבר להחליט את הקפטן בשריקה הראשונה במשחק כנראה קצת כבד על... שמע, שופט צריך לשפוט מה שהוא רואה ומה שקורה אתה לא יכול לעשות הנחות אם מדובר בקפטן מסיד עם הגול הזה, הראשון שלו במשחק רכש מדהים של הפועל, כל מה שהוא עושה עבודה אני מתפעל סיים כאן את המשחק השלישי 5-5 בהתקפה אוהב לשחק את זה בבית מכבי. נתן יופי של ניטור, שחקן אתלטי מאוד. תלוי מאוד בעידן, בדרך כלל בפסים לפינה. עידן זה הפסר הטוב בגלל של קריבו. והוא נהנה מזה שהוא משחק על הצד שלו. טסקוביץ', לנגלב. התנועה של גל אברהם, מכבי ראשון בחיסרון מספרי. איזה גול חכם לגל. מכבי ראשון מנצלת היטב את העובדה שהם מכניסים שחקן עם גופייה והם לא בחיסרון מספרי בהתקפה. עוד גול טוב מהפינה החם, מאמי סוף סוף כובש שם, חשוב עבורו. עכשיו ראית את העבודה הנכונה, הוא פיתה אותו על הקצר, אבל הוא זרק על הקרקע קודם, כן? אז זה נכנס.
זה מה שעושה יוליאן, הוא מפתה אותך ללכת לקצר, ואז הוא נפתח פה שנה וסוגר לך את 45. רממי לא כבש כאן במשחק השלישי, שער אחד בלבד שלו ביום שני האחרון בבית הפועל. הפועל חייבת שהפינות יצאו בשערים. הם לא יכולים לספוך רק על השוקרים כולם. משחק שלוש כאן, גם סיבונובסקי. רם זה כדור מסיבה מטרים. גם סיבונובסקי וגם אירמי נתנו כאן שערים, וזה באמת שינה את המאזן. כן, זה פותח את השטח בשביל פיליפ ובשביל עידן, שמספרי אחד לא באים כל כך לעזור. תרב יגיע ריפלי, תראו שוב את המסירה של טסקוביץ' לעומר גרה. עומר גרה שתהיה גם במשחק השני. בכלל משפחת גרה שם השתלטה עליה. שמונה שערים שלו, שובה של אחיו קל. מכבי ניצחה. עומר הוא פשוט פיבוט סולידי, עושה תנועה תמיד מתחת לשחקן שיוצא, הוא תמיד פנוי והוא תופס כדור גם עם יד אחת, שזה יתרון עצום עם המסה הפיזית שלו, קשה מאוד להתמודד איתו. הוא שנים ארוכות הולך להיות פיבוט מוביל בליגה, אני מספר. פיבו קאפיץ' הכתיב פעם אחת מהקו מול פישלוביץ', מה הוא עושה הפעם? כובש, מי לא רק פיבו קאפיץ'. 5-3, מכה בראשון, כאן בבית מול הפועל. ניצחון של אבי האלופה בפעם ה-14. עוז חממי, תקו ניצחון של הפועל, והאדומים היום בלבן הם האלופים. תשמע, בינתיים לזכות ההגנה של מכבי עושה עבודה יפה, מחזיקה את הפועל על שלושה שערים, שניים מהשדה, בתשע דקות עושים עבודה יפה. המשחק של הפועל המתוכנן לא גולש נכון, לא עוברים הרבה כדורים לעידן. עידן יש לו גם את הצעד הראשון, גם את האפשרות של פס לפינה, ולא עובד, תקועים, שחקים בחצי מגרש. זה שברבלייביץ' כמרכז כרגע לא כל כך עובד. הביא את הכדור הזה לחממי, איבוד כדור של הפועל ראשון. אני חושב ששר יכניס עכשיו את יובל, הוא צריך מישהו שירכז את המשחק, ולא רק יהיה איום מרחוק מהם. חובר עם אגי אשכנזי, מה זה השטויות האלה? הדקה העשירית. שמונה שערים, 5-3 מכבי. מה אתה אומר, חנני מכיר מקביצ'ית חממי התחתן איתו? רגע, זה שמירה פחות צמודה ממה שרצים. כן, ממש לא. אתה יודע מה, זו שמירה שדווקא מזיקה ולא ממש מפריעה למכבי. ברור שלא. היא מזיקה להפועל. לבודד. טסקוביץ', כדור צ'וב שהולך פנימה אל הפיבוט. אין שריקה לגול. כן, כי הוא היה בתוך הרחבה כשהוא השתלט על הכדור, ולכן הוא לא קיבל יתרון פה בתפיסה. דל אברהם, דל גרה מבקש את זה. טסקוביץ', שיעורי נהדר. 6-3 מכבי. פיש לא במשחק, בעשר דקות הראשונות. אולי כדאי שיצא דקה שתיים החוצה, לראות את המשחק מבחוץ, לראות איך זה זז. ניתן לרשקוביץ' את הדקה שתיים, כי הוא באמת, אם הוא לא נכנס למשחק, להפועל עם סיכוי. אין להם מה לחפש פה, אם פיש לא לוקח כדורים כאלו, ובסך הכל הוא נגע בכדור, זה לא היה כדור יותר מדי מדויק, בינתיים לא פוגע. צריך דקה שתיים בחוץ, לא קורה כלום. תשמע, כל עוד לא יהיה פיבוט שני אצל הפועל ויש רק אחד, תאמין, כרגע זה אופר שרץ, אז נוח להם, שים לב, הם באים, עכשיו זה נגמר בשער, אבל הם יוצאים לפיליפ, פיליפ לא יכול לזרוק, אבל לא לגזור. זה נגמר בשער עכשיו רק כי טל גרה לא ספר נכון והלך לשחקן הלא נכון. וטסקוביץ', הצירה שטובה של ניב פישקוביץ', בסך הכל הצירה שלו. לצמצם עוד את הפער. פה עדיין רואים את מרבלייביץ' במרכז, בינתיים לא יותר מדי קרדיות, גם פיבוט שני לא ראינו שום דבר בסגנון, גררה עדיין הפועל ראשון בעיקר תלויה ביכולת האישית של עידן. ויובל גררה עדיין על הספסל. אלא תנועה שפפימה. סידי, למרבלייביץ', לוחץ. עידן זורק את הכדור הזה מצוין. איזה גול גדול. שער של גן, קל אחד לצאת לעידן. אבל כל הכבוד. עידן עושה את התנועה בלי כדור. קשה לראות את זה, אבל שנייה לפני שהכדור מגיע אליו, הוא משיג יתרון על גל, ומצליח לזרוק ליוליאן מעל הראש. היחיד שהגיע בינתיים התקפית של הפועל ראשון. גם הקטע שיודע יוליאן, עידן הולך לרחוק, זה לא חלף לו. זה ארוך. שש בש מכבי, 12 דקות. דניאל פרידמן, כופר,
וזה כדור משבעה מטרים, וגם תהיה החלטה לשתי דקות של מרבלייביץ'. צריך לראות מהזווית שלנו מה עשה מרבלייביץ', אולי אנחנו לא רואים. אני לא בטוח שאמור להיות פה פנדל או שום דבר כזה, כי בסך הכל הוא זרק לבד. אבל עבודת רגליים של פרידמן סוף. חבל על הזמן. תמירות תנועה מצוינת. המורחק הראשון של הפועל במשחק הזה, דרשקו מרבלייביץ', פרובוקטיץ', עבירה טובה של עידן. איזה יופי של הענת כדור שפחה בלישון. עוד מורחק לשתי דקות, לא, פעם זה צהוב. הפאול היה צהוב. באמצע, באמצע, כשהם היו שם. איך הוא נכנס, בום, פיק. גם הם לא נותנים לפיש את ההזדמנות להתמודד עם השחקני פינה, כל הזריקות מהאמצע. לא צריכים פינה, בינתיים האמצע פתוח, תאמין לי. ההגנה של הפועל לא עושה עבודה טובה. זו פעם שלישית שהוא על הקו. וזו פעם שנייה שהוא כובש משם. וזה השער השני של מילואר. אבל זה כל כך פשוט, שאם אתה מנטרל אותו, אם אתה מנטרל אותו, אתה יודע מה, אתה יכול לשמור אפילו 4-1-1 ברגע שאתה מנטרל אותו. זה הרבה יותר קל. ערן עולה פה כמרכז, מי שזוכר את הסדרה לפני שנתיים, שערן צרפתי נכנס ונתן מחצית מדהימה במשחק החמישי נגד מכבי ראשון, אז יכול להיות שעל זה סער בונה. פאול טוב, פאול טוב, פאול טוב. מה זה? זה גם הגנה קשוחה. אבל זה, מה קורה לו? תגיד לי לך מה. מכבי ראשון בשחקן יותר, והפועל ראשון נראית עובדת עצות. יואב בחוץ פעם שנייה כבר בשתי דקות, ב-13 דקות. זה חוסר אחריות שלו, וזה מסבך את מכבי ראשון. מכבי ראשון צריכה אותו. צריכה אותו, תקבל אותו לעשות את הבחורות במשחק. הוא כבש קופמן בסך הכל 3 שערים בכל משחק, אבל הוא היה שם כשמכבי הייתה צריכה אותו, תזכרו במשחק האחרון. כן, זה יכול להיות ענק מבחינת מכבי ראשון אם הוא לא חוזר. הוא ענק מבחינת הפועל אם הוא מוציאה אותו. עידן מימון פנוי לזריקה, מנסה לעטות, כדור משבעה מטרים. פנדל שני שהוא מוציא. פנדל שני שהוא מוציא, ואתה יודע שהוא הולך על פייט. הוא לא יכול ללכת נגד היד, הוא לא יכול ללכת נגד היד. הוא שמאל. אז לך איתו להם, לך איתו עם היד. אבל הוא עושה להם את הפייט ונופלים איתו. לא, גם כל הזריקות שלו מבחוץ בינתיים הוא החליט. תן לו את הזריקות מבחוץ ותסגור לו את החדירה. כל פעם שהוא חודר, הוא סגול. אתה יודע שיהיה פייט, אין מה לעשות. פיליפ מריאן כבש פעם אחת מהקו. פעם הוא כובש ומקרב שוב את הפועל מרחק שער אחד ממכבי. פיליפ מריאן עם 2. אנחנו 14 דקות, 31 שערים בסדרה. 14 דקות, 13 שערים. לא מעט, אבל לא יותר מדי. פחות או יותר בקצב של 50 שערים למשחק, וזה גם יעצף מפה, למרות שעוד פעם בינתיים משחק מאוד הוגן. הקצב טוב להפעיל. במשחק האחרון אגב זה יצא הפוך, קופמן, היינו בטוחים שסקור נמוך טוב להפועל, מכבי יצא עם טקו והרוויח את המשחק החמישי. איזה כדור, איזו עצירה! לא, זה כל כך חזק, אי אפשר לעצור את זה, השופט אומר אין גול! השופטים אומרים שהכדור לא עבר את הקו, יופי של מהלך, באמת. יכולה להשוות, פיליפ מריאן, שער שדה ראשון שלו, 7-7. ניצלו את העדיפות בשחקנים, בעדיפות מספרית, יתרון מספרית. באמת, אתה יודע, אבל באמת, המהלך של מכבי היה יפהפה. הגיע הזמן שהפועל תנצל את היתרון המספרי בסדרה הזאת. מכבי ראשון הרבה בחוץ, והנה פה הם ניצלו, בעיקר בזכות הצירה המדהימה של פישלוביץ'. ריבו קאפיץ' ללנגלי, יש עליו עבירה, 2 דקות בחוץ לאופר לוזון. זה החטא נטו של היכרות. אני מבטיח לך שהשופט לא יצטרך לראות בדיוק מה היה שם, הוא מכיר את דוזון ואומר זה כנראה השופט טוב. הוא לא, הוא אומר הוא בטח אשר. הוא בטח אשר. במקרה הזה אולי הוא היה חצי זכאי, אתה מבין? בוא נאמר שיגיע לו עבודות שירות, לא מזה. הוא ריבית דריבית על הדברים הקודמים. אבל הוא אומר יאללה נשלח אותו פעם אחת, אולי אחרי זה הוא יתרכך. זה מה שקורה שהוא עורך דין שופט, הבנת? אני רוצה משוב פה. שמעתי שמתנגדים לי משוב. אתם מתנגדים? תן לה. אסף מרן משאיר עכשיו את הפועל עם שחקן פחות לשתי דקות, מכבי תוכל להחזיר את יואב נאמן בדיוק עוד 23 שניות מעכשיו. אני לא צופה שנחזיר אותו כל כך מהר. אולי דניאל, אולי
רק הוא יעזור. מה יש להם? דל אברהם ללנגלב. קריבו קאפיץ' תפס את עמדת המקשר הימני. מוריד מצוין לפינה. איזה כדור! איזה כדור! איזה כדור יד נהדר. אסיס פנטסטי גול של סטלמן. איזה כדור, תשמע, תענוג לראות את זה. בוא נראה את זה עוד פעם. בוא נראה את זה עוד פעם. זה המהלך מדהים של קריבו, אבל לא נוריד מהערך של סטלמן מה שהוא הצליח לעשות. סטלמן מצליח לעלות יפה מאוד, להוריד את היד למטה ולשבור עם הכף יד למעלה. מאוד אוהב לעשות זריקה כזאת. צרפתי עם גופיית השוער עליו. עכשיו, תשמע, אתה לא יכול לאבד כדור כמו שהחולצה, שיש חולצה למגרש, ואתה לא יכול שכדור יגיע ליוליאן, כן? אתה חייב להיות מאוד מאוד מאורגן, כמו שנגמר. פיליפ מריאן, יופי של הגנה מקריבו קאפיץ'. זה היה סוג של רבע פאול שפיליפ בכלל רצה לקבל. עוד 55 שניות בכדי שהפועל תוכל להחזיר את עופר לוזון או מישהו אחר. יופי של עבודה הגנתית של מכבי ראשון בשחקן יותר, אסור להם לקבל כאן גול. איימון. חטף את זה טסקוביץ'. נפל על משחק לא טוב. 16 דקות, זה כבר פעם רביעית שהוא על הפרקט. הוא היה עם הקרח על הפנים רגע לפני שהוא נכנס. אני מבטיח לך שהמחצית השנייה תהיה הרבה יותר טובה מבחינתו. אם הוא סובל בראשונה... לא, זה נראה שלא משנה מי זורק ומי עושה את הפעם. מחצית שנייה הרבה יותר טובה. מי שנקפק פעם אחת, הוא לא יכול להידמן. מאיר אריאל אמר ושר את זה. וידע על מה הוא מדבר. פחות לגבי סדרת הגמר משחק חמישי. אבל כנראה חזה את זה. מי שנפק פעם אחת, כבר לא יכול להידמן מזה. שני מקסיקנים על רכס, ואצלנו כאן שתי קבוצות ראשוניות באולם אחד, 8-7 למכבי. אנחנו פחות מ-14 דקות לסיום המחצית הראשונה במשחק האליפות. פסיבי, פסיבי. המשחק החמישי והאחרון לעולם. פסיבי, ההגנה של מכבי מצלמת את הפועל. פיליפ, זה גול מ-10 מטרים! פיליפ מריאן לוהץ! כמו שאמרנו קודם של יוליאן במשחק, אז הוא כבר לא במשחק. זה כדור שהוא חייב לתת. סטלמן, שוויון 8. יש שעות למטה עם החולצה בשתי דקות. ירון בן דן רואה את זה מאחור. פרן רצה צהוב, בן דן שלף שתי דקות. שני שלו, כמובן. הוא שחקן הגנה מרכזי. שני שלו. איך אתה יודע ששחקן אשם? אם הוא מרים ידיים, שנייה אחרי המעלה. ידיים זה לא אני. יאללה, שתי דקות קופץ בראש. עידן מימון מרים לפני המעלה. עידן הוא חריג לכל חוק. זה ידוע בכדוריד הישראלי. תשמע, אם הוא משחק בגיל 41, בקצב הזה, האיש חריג. מכבי ראשון, נחדש משחק, הפועל עם שני שחקנים פחות לעוד 4 שניות, ועם שחקן פחות לעוד כמה? 124 שניות. אני מזכיר לכם שהדקות הטובות של הפועל היו מינוס 2, והם עשו מזה שני שערים ועלו ל-4. איזה יריעה, הכדור הזה של קריבו קאפץ'. קריבו עושה משהו שמאוד לא אופייני לו, בדרך כלל בשחקן יותר הוא מעדיף להיות זה שמוסר. פה הוא אומר לא מעניין לי כלום, זה משחק 5, אני הולך עד הסוף. 13 דקות לסיום המחצית הראשונה. פועל ראשון עם הגופייה ועדיין שחקן פחות על המגרש. גם איראן יעשה את זה. שי הרשקוביץ נתן כאן הצגה. איזו עצירה! איזו עצירה! מה? אין לי מושג. מה זו השריקה הזו? מאות לא תשע, לא ברור מה אני אקור עכשיו. אני די בטוח ש... תשע לא יכול להיות. או שזה פנדל או שלא, אין איזה. נכון, הם עומדים שם לפנדל. יכול להיות שהשחקן של מכבי ראשון ברחבה, אבל עדיין, ערן זרק לבד לגמרי. לא נראה שמי שהיה ברחבה... פיליפ מריאן לזרוק כדור משבעה מטרים. לברר מה אומר החוק לגבי זה, שחקן בתוך הרחבה לא מפריע לזריקה, אם זה עדיין אומר כי פאול בטוח לא היה שם. פיליפ מריאן בינתיים עם עוד שער מהקו, זה החמישי שלו. הפועל רק אחד פחות כרגע, עוד דקה.
יש לו שלושה שערים מהקו, שניים מהשדה, אחד מהם נשמע זה כמו גול מ-40 מטר בכדורגל. ויותר מזה התמקדנו בשני השחקנים האלו, קריבי ופיליפ, ובינתיים זה דוק רב ביניהם על מי לוקח את הקבוצה שלו קדימה. טוב עצירה, טוב ביטוב, כמו שצריך. טסקוביץ', קריבו קאפיץ', מי זורק לשער? לנגליף, כדור לא טוב שלו, לנגליף הסתבך, זה יישאר בצבע צהוב. פאולון, פאולון היה, אבל היה פאולצ'י. קריבו קאפיץ', טסקוביץ', מוריד טוב לגל אברהם, איזו עצירה של פיש. לא שואר. מה שאמרתי צריך לשלוח אותו להפוגה, הוא רק משתפר. זו כבר הצירה השלישית שלו במשחק. פיליפ מריה נעצר, כדור אישר של החבר'ה באדום, לבן. לבן אדום היה. הפעם פיליפ לא קיבל את הפנדל כי הוא קצת צעדים ולא מקבלים את היתרון. זריזי גררה עכשיו על המגרש. עכשיו גררה חייב להם על השאר, אוקיי, עכשיו עידן אמצע, חייב להם על השאר, יש לו רגליים מהירות, להיכנס סתימה לחדור, בלי פחד, טוב פריבור, טוב! מה זה, האיפון או אולי זה הגואזריה? הייתי מכיר את זה כמאבק על פוזשן. אני רוצה להגיד לך שהוא שכלל כל כך את המשחק שלו, יש לך מה לעשות. הוא מנצל, הוא למד להשתמש במסה שלו, להבין, ובאמת עושה יופי של עבודה. מצד שני, גם העבודה של המגן הייתה מדהימה. מימון, דל אברהם מכיר כל תנועה שלו, כל ריקוד שלו, כל ריס בעין השמאלית והימנית שלו. שנים ארוכות של אחד תמונה שלו. הרבה כבוד. ועדיין דל אברהם ילד, הוא רק בן שלושה. צודק השופט, קיבל פה עוד פעם, אין יתרון על צעדים, ולמרות שזה יופי של גול, חממי עשה כאן חמישה צעדים, והפאול היה לפני, ולכן שרק פאול. עפו לנו שני שלישים מהמחצית הראשונה. גררה. מה הצירה הטובה של סטראט? זאת הצירה החמישית שלו. פאו של חממי, סתם, מיותר, לא עצר כלום, באמת. מופתע שאין פה משהו קצת יותר אגרסיבי מבחינת בנדן, אבל יכול להיות שהוא ראה את זה פשוט היה פאול אגרסיבי וטוב, לא יודע. למה זה היה נראה קצת מוגזם. קבל טיפול. הרבה שחקנים של מכבי ראשון היום כבר קיבלו כדורים ומכות לפנים, משחק חמישי, סדרת גמר, אני די בטוח שהם לא ייתנו לזה להפריע. 10 הדקות האחרונות של המחצית הזאת. יהיה מעניין לראות אם ג'ו ינסה לעשות איזשהו שינוי בהגנה ולהיות יותר דומיננטי כלפי עידן, כי מה שאנחנו רואים בינתיים זה שחוץ מעידן אף אחד אחר לא מייצר מצבים בהפועל ראשון. סטלמן לקריבו קאפיץ', איפה הזריקה של מכבי? השופטים כבר שמים עין על ההתקפה הזו. שים לב כמה עידן חכם וכמה הוא קורא את המשחק. אוקיי, תראה לך, הוא 10 שנים פחות, קצת יותר מהירות. הוא חזק אל הקרוב, קסטו מגיע. לא פוגע, למרות שהיה לו זווית נהדר. פתח טוב את המשחק. חממי. מימון. איזה כדור. כדור טוב של מימון. איזה כדור של מימון. תראו את הסיומת של הרשקוביץ, מימון. איזה פס, איזה פס. את כל ההגנה של מגיע. יתרון ראשון של הפועל במשחק. אם אני ג'ו, אני עכשיו עושה לזה סוף. בגלל שלושה שערים מוקדם יותר. פסק זמן של ג'ו מטאטיה. עוד 8:32 לסיום המחצית הראשונה. הקהל של הפועל בטירוף, הקהל של מכבי דממה. בעיקר שלב ורגוע כרגע. Last attack was speed in the corner. No, hey, never mind, history. Now again, look, okay? We make again, run away with the people this side. Hey, they are running two pivots. We are taking two personal. One
פיליפ או טרשקה, one and done, make pressure, אוקיי? Number one, in defense here. If they take done, here we will come to the middle. אתה יורד לפינה שלך, ברגע שעומר ירד, אם הוא לא עליו, אתה יוצא. בסדר? יאללה, guys. Heads up, let's go. Call it up, guys. You ready? מכבי! סיכום ביניים בקטע שמתפרצות, מכבי עם אפס, עוד לא עשו שם מתפרצת, הפועל עם שתיים, כך שבסך הכל האסטרטגיה עומדת. דיברנו גם על שליטה בקצב המשחק, זה בדיוק מה שהפועל ראשון רצו, קצב איטי יותר, הצלחות ארוכות, ולא מפתיע שהם ביתרון. בוא נראה אבל באמת עכשיו את השליש, שהרגליים מלאות, אתה יודע, וחנב, קצת חלב והכל, והגוף כבר קצת... בעיקר המוח, יש להם עוד מחצית שלמה ועוד כמעט שליש במחצית הזו. חביבי, יש להם עוד הרבה כוחות במשחק האליפות הזה. בורגבה, טסקוביץ', טסקוביץ' שייקי במשחק שלו. טסקוביץ' לא יציב, הוא חסר ביטחון. לא, הוא גם חטף, הוא גם חטף קצור, עזוב. כל הגוף כואב, אני משגע אותו. צריך להסתדר עם העניין הזה, לא? הוא אחד שרגיל אף כוח. גם בסדרה הזו, ריבו, מוריד הפינה, איזה יופי! בואו, טסקוביץ' מסיים, מהלך שמתחיל בתאווה לעיניים, ופלף מעיין היום לא עובד, פורק! יוליאן נחלש, תשמע, יוליאן נחלש. כדור שלו, בצד שלו. כן, יוליאן נחלש. נכון שהוא חלקה חזקה מאוד, אבל עדיין הוא מכיר אותו. לא, פיליפ בא לעבוד היום, אין מה לומר. משחק עם הרבה מאוד ביטחון, לוקח על עצמו הרבה. ראינו אבל בזריקה של מכבי ראשון, זה מהלך מתוכנן. כל מי שחושב שזה יצא במקרה שסטלמן ראה את זה, וזה קשה לתכנן מהלך כזה, כי אתה בעצם סומך על זה ששחקן יפוס כדור באוויר ויזרוק את זה. בואו נתרכז רגע בקפוץ, שצריך למלא את המקום של מרמלביץ' בהגנה. יש עליו אחריות, הוא לא יכול לבצע יותר מדי עבירות, אלא שירחיקו אותו לדקות. כי באמת על הפלטה שלו אין יותר מדי גוף. טסקוביץ', הטייה, איפה הזריקה? קריבי עכשיו יכול לזרוק משם, היד מונפת, ופיש מחכה בפינה ללנגלין ולוקח את הכדור. פיש עם ארבע עצירות. בואו את זה. עכשיו הפועל רצה, היא יכולה לעלות ליתרון C, מיימון! זה מה שנקרא מעבר מהבית ספר. אתה יודע, ללמד את זה, מעברים, טיק טק, שלוש מסירות אנחנו עם שם. והגנה, אתה יודע שקודם הסתדרה איתם, עייפים, אין תקועה. עידן, אין דבר כזה שאתה לא יוצא אליו. אין דבר כזה. אין צעצעת, לא משנה. אתה מבין? וזה מה שקורה. עידן כבר עם באמת גם שערים, גם אסיסטים, עושה נזק, חוצה שערים, עושה נזק, למרות שהוא פתח קרב. שולטת בקצב של המשחק. וזה מה שהייתה פה לעשות. עומר גירה בסירה של סטלמן, לא רואים את זה הרבה. איזה יופי, עידן. שער שלישי מתפרצת, שער שלישי מתפרצת של הפועל. עידן עם רביעייה. יש פה חילופי דברים בין ג'ו לקריבי. חילוף שוערים, כן. ליאור קפלה נכנס במקום השני יוליאן סטרנד. הנה סטרנד חזר עכשיו, זה היה בדיוק כמה דקות של ניסיון של קפלן, לא הלך. אז עכשיו קריבי נראה לי ביקש ממנו להחזיר חזרה את סטרנד, בכל זאת משחק חמש. סטלמן, מי לוקח זריקה במכבי? טסקוביץ' מחפש דברים מסובכים. חסימה ויציאה בסופו של דבר זה מה שהוא מנסה, אבל ברגע מגדלים כאלו כמו פיליפ וקפון, קצת יותר קשה. המהירות שלו, אבל שוב פעם הוא חייב לעשות, להשאיר את הכדרור לאחר כך, אם הוא מכדרר לפני לא יהיה לו את הכדרור אחרי שהוא מסיים את השלושה צעדים. טסקוביץ'
ממשיך לנסות בכוח. הפועל ראשון פשוט עושה עבודה מצוינת בהגנה, אנחנו רואים את זה כבר דקות ארוכות. עכשיו קריבו קאפיץ' לא מצליח להשתחרר. שחקני ההגנה של הפועל מגיעים כמו צרעות. תראה כמה הוא חזק, אתה יודע, הוא לא מהיר, הוא חזק. איכשהו זרק קו הגנה ראשון, אתה הבין? יצא אליו, פשוט זרק אותו. זה מה שקורה שהכבשים פה פועות בשמחה שהוא הולך היום. הכל ליה, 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 מדובני. זה הכינוח שלו בסך הכל. השחקני שמכבי ראשון כרגע תקועים בהתקפה. קריבו קאפיץ'. הוא לא זורק כדורים היום. וטסקוביץ' מחטיא את הדור השני של דעת צהובי. אבל טסקוביץ' זורק תחת לחץ, תשמע, זה לא... זה לא יכול לעבוד, נכון? הגנת ברזל של הפועל. הגנה של הפועל ראשון פשוט עובד מצוין. משתיים עד שתיים. זה נמצא. תראה מה זה. קריבו קאפיץ' היום נקבל מאוד במשחק הזה. עידן ענק, הוא רוצה את הכדור בידיים שלו להעיף את הקבוצה שלו קדימה והכל מתחיל מהגנה, הפועל ראשון פשוט ברזל בעשר דקות האחרונות חזרים למשחק בזכות הגנה ושוער מכבי עוזרת, מכבי עוזרת להם שמשחקת איתי על האמצע וקפון עושה עבודה יפה במקום מרבלייביץ' חבל על הזמן שים לב מהלך ענק, שתי דקות של יואב נאמן בדקה 13, מאז מכבי ראשון בירידה מתמדת. עוד איבוד כדור, והפועל רצה, קפון! מי הוא מסר את הכדור הזה? למה? פעם ראשונה שמכה בכדור, בינתיים הוא נתן לגוף. גוף, הרבה גוף בהגנה. קורה, איבוד באמת שהיה יכול לגמור מחצית. צדע. עומר גרה. גם מריה ממוקם בול במקום הנכון. החוצה של עומר גרה כבר סיימה את הקריירה. מאז הטיים אאוט, אני מזכיר לך, רק 4-0 להפועל במתפרצות. עכשיו לא יצאו לקריבוקאפיץ', זה מה שקורה. זה אסור להפועל ראשון לעשות, אסור לתת לקריבי להיכנס למשחק. הטיים אאוט לא עזר למכבי בינתיים. בינתיים. עוד שתי דקות וחצי לסיום. זריקה של פיליפ מריה, שוב מריה מי ייגר זריקה? גררה, מריאן, לידן יש את הרשקוביץ' שחטף אחת מטל גררה יש כאן מאבק על כל סנטימטר פנוי על הפרקט ואין הרבה סנטימטרים פנויים שער מצוין יוליאן ירד לו איתן עם חמישה שערים ירד לו יכול להיות ריפוס אבל שמה, הוא יכול להעלות את זה חזרה זה יוליאן ים של ניסיון, מחצי שנייה הוא יכול לבוא לך לתת לך פה 10 דקות נעידה. לא, הוא היה שם, הוא היה שם. פשוט לא הצליח למנוע מהכדור להיכנס. זה גם בראש הזאת. דן מימון במשחק בסדרה הזו, חמישה שערים שלו, וטסקוביץ' סוף סוף ימצא על שער שדה. דבור! רק שני שערי יתרון להפועל, הרמסדה, הרשקוביץ' טוב לחמה, מי שיעשה גול! שתי דקות, או צהוב? כדוש. כדור שוער, שחקן כדור. לא, כדור של הפועל, וואי, זה מפתיע. לא מבין למה זה כדור של הפועל ראשון. לא ברורה לגמרי החלטה, עוד זורק פה לבד לגמרי. הספסל של מכבי ראשון על הידה על הרגליים אני לא מצליח להבין את השריקה הזו ולא מצליח להבין מדוע מכבי לא נהנית מהכדור הזה אפילו השופטים לא מבינים מה השריקה הזו הם לא מסבירים לאף אחד מה קורה הם שתורים כדור של הפועל צהוב ללנג לוויה כי הוא משך את הפיבו זה בסדר אבל אני רואה עכשיו את פרן מסביר סיום הסדרה כופה הכל על האמצע עוד פעם, הם עושים את השלוש, איל מיצה!
גם למקשר. בוודאי, ותצעק לעידן. עידן, בשלוש, שאם יצא למקשר מתי פעילה. בסדר? לא לקבל את הגולים המצליחים האלה. בוא נראה את זה פחות בשלוש. הצפה חשובה עכשיו. היידה. יאללה מעניין לראות אם הפועל ראשון ילכו על זריקה מיידית או ינסו להעביר קצת יותר זמן כדי להוריד למכבי ראשון את הסיכוי לזריקה נוחה בסוף המחצית. עידן מימון, פיליפ מריאן, פסיבי, הרעת כדור טובה, פיליפ יכול לזרוק משם, מימון! הגנה מצוינת התחילה בזה שגל בא לשמור שתיים על עידן, יש לו רגליים הרבה יותר מהירות מעידן, וקייס בא לשמור אחד. טוב, איזה עיבוד, איזה עיבוד. טוב, איזו מסירה של סידי. גררה עם שער ראשון והפועל בפלוס שלוש. סידי בכדור ענק. סידי בכדור ענק בחטיפה ענקית. אבל לנגליב הוא זה שאיבד שם כדור. מכבי עם שישה איבודי כדור, והפעם זה עלה לה. לנגליב אימד פעמיים ופעמיים, מכבי שילמה על זה בשער. 10 שניות למחצית. הפועל ראשון לא צריכה לספוג עכשיו, טסקוביץ' לוקח זריקה קשה. שתי דקות בחוץ של קפון. דיברנו על זה, תראה מה אתה מקבל אותך, 6 שניות לסיום החצי. דיברנו על זה שהוא צריך לעשות קונטרול על השתי דקות שלו. כי הוא ומרווליאביץ' בינתיים ביחד, מתוך 6, ביצעו 50%. מי ישמור על הבלת האח שלי? כן, זה בעיה, הפיזיות בהפועל ראשון איפשהו מסתיימת אחרי השניים האלו ומריאן. לועט כאן, טסקוביץ'. משחק חלש של מכבי ראשון בהתקפה. מחצית ראשונה מסתיימת, הפועל ראשון שהייתה בפיגור, מסיימת את המחצית הזו ביתרון, 3 שערים על מכבי. תראה, קודם כל, שינויי מומנטום ראינו במחצית, מכבי ראשון פתחה בטירוף, אבל מהרגע שה...